כלפון, תן לנו את האיחול לשנה הכלכלית הבאה. אני מאחל יציבות חברתית, ציבורית, פוליטית במדינה, שיהיה בעצם איחוי הקרעים בתוכנו. זה מה שהכלכלה צריכה, יותר, הייתי אומר, שקט תעשייתי, כי הכלכלה צריכה בעצם יציבות. יציבות בכל הדברים החיצוניים, שזה יהיה פה בכנסת, ברחוב, ולכן פשרה, פשרות, להגיע לפשרות, אם זה בנוגע בעצם לחקיקה. קצת שקט, אתה אומר. כן, זה מה ש... כלכלה... יציבות. כלכלה זה... אני מצטרפת. אם אפשר, כלכלה צריכה יציבות. לקחתי את זה גם. אנחנו סבלנו מהקורונה וסבלנו מהמערכות, החמש מערכות בחירות, ועכשיו המחאה. אין, הכלכלה, מה שהיא צריכה זה בדיוק ההפך מכל זה, שהדברים בעצם יהיה קצת שקט, שנדבר קצת, אני ראיתי, שנדבר על הציפורים ועל המזג אוויר ועל דברים זה, זה מה שטוב לכלכלה. במקביל, בכל זאת, אני חושב שמה שאני מצפה פה, אני תמיד יש לי ציפיות מהמחוקקים, כמי שהיה פה, מהמחוקקים, כמו שאמרתי מקודם, לשים פה שטיח אדום בעצם פתיחת היזמות, פתיחת היבוא, פתיחת בעצם התחרות, כדי לאפשר למדינת ישראל בעצם לנצח במאבק נגד בעצם יוקר המחיה. זה האויב שלנו, המשותף לכולנו, יוקר המחיה פוגע בימנים, בשמאלנים, בתומכי רפורמה, במתנגדי רפורמה, וזה מה שאנחנו צריכים.